יום אחד ילד בשם תומאס אדיסון הגיע הביתה מהבית ספר ונתן לאמא שלו מכתב. הוא אמר לה שהמורה אמר שהמכתב הזה רק בשבילה ואסור לאף אחד אחר לקרוא אותו. תוך כדי שהאמא קוראת את המכתב בקול הבן שלה, הדמעות זלגו לה מהעיניים. והיה רשום שם, הבן שלך יותר מדי חכם לבית ספר, אין מורים מספיק טובים שילמדו אותו, בבקשה תלמדי אותו בבית בעצמך. והשנים חלפו ואימא שלו עשתה בדיוק את זה, עד שהיא חלתה ולמרבה הצער נפטרה. המון שנים לאחר מכן שאימא של תומאס אדיסון נפטרה, הוא הפך להיות אחד הממציאים הכי גדולים של אותה מאה. ולאחר שקיבל המון שבחים ופרסים, באחד מן הימים הוא עבר על הדברים של אימא שלו, ומצא את המכתב שהמורה רשם לאימא שלו באותו יום. הוא פתח את המכתב והתחיל לקרוא. במכתב היה רשום, לבנך יש פיגור שכלי, אנחנו לא יכולים לתת לו להסתובב בבית ספר שלנו יותר. הוא מושעה לתמיד. תומאס נהיה עצוב שהוא קרא את זה. הוא פתח את היומן שלו והתחיל לכתוב. תומאס אדיסון היה ילד עם פיגור שכלי ואימא שלו הפכה אותו לגאון של המאה. המוסר הזכה של הסיפור הזה זה שגם אם החיים טורקים לכם את הדלת בפנים, מספיק בן אדם אחד שיגיד לכם את המילה הטובה הזאת כדי לשנות לכם את החיים מקצה לקצה.